אנחנו נפגשים שוב לפתור בחינת בגרות, הפעם שאלון 803, מועד חורף 2016. כדי להפיק את המקסימום מהצפייה בסרטון, אני ממליץ לכם להדפיס את טופס הבחינה מתוך האתר, לנסות להתמודד לבד עם כל השאלות, ורק אם זה לא מובן, תיצרו פתרון. יאללה, אז שלום ובהצלחה, בואו נתחיל. שאלה ראשונה באלגברה, בחנות בגדים א', המחיר שסימלה גדול פי 1.5 ממחיר חולצה. טלי קנתה 4 חולצות ו3 שמלות, ושילמה סך הכל 382.5 שקלים. בשלב ראשון צריכים למצוא את מחיר של חולצה אחת, ואת מחיר של סמלה אחת בחנות בגדים א'. אז קודם כל אנחנו נגדיר את המשתנים. X זה יהיה מחיר חולצה. ו1.5X מחיר סמלה. אוקיי? זה פשוט מהשורה הראשונה בשאלה. עכשיו אנחנו אחרי שהגדרנו את המשתנים, אנחנו נבנה את המשוואה. טלי קנתה 4 חולצות, אז היא קנתה, שילמה 4X על החולצות, ועוד 3 שמלות, היא שילמה עליהן 3 כפול 1.5X, זה המחיר עבור השמלות, זה המחיר עבור החולצות, וסך הכל אומרים לנו שהיא שילמה 382.5. נחבר את זה, 4X ועוד 4.5X, 3 כפול 1.5, חיברנו, קיבלנו 8.5, חילקנו את שתי אגפים ב-8.5, קיבלנו ש-X שווה 45. אנחנו בשלב זה, אנחנו חוזרים עוד פעם לשאלה, ורואים, מוודאים מה באמת ביקשו מאיתנו. מצא את מחיר החולצה, אז זה באמת מה שמצאנו, ואת מחיר הסמלה. אז אם X זה 4.5, סמלה זה 1.5 כפול X. 67.5, אנחנו לא משאירים את זה בצורה כזאת, אנחנו נותנים תשובה מילולית מסודרת, ביקשו מאיתנו מחיר חולצה ומחיר סמלה, אז אנחנו נרשום, בסדר? תקפידו לתת תשובה מילולית, כדי שיראו בדיוק איפה התשובה הסופית שלכם, שלא יהיו בלגנים. יאללה, נמשיך לסעיף הבא. בסוף העונה, ירד מחיר סמלה בחנות א' ב-40%, חברי המועדון של חנות א' קיבלו הנחה נוספת של 20% ממחיר הסמלה בסוף העונה. מהי המחיר הסמלה בסוף העונה עבור חברי המועדון של חנות א'? כלומר, ירידה אחת של 40%, ירידה שנייה של 20%. אני גם הייתי מציע לכם ללכת ולמרקר או לסמן את הדברים החשובים ביותר. מדברים פה על מחיר סמלה, הנחה ראשונה של 40%, ואחרי שהמחיר ירד ב-40%, הייתה הנחה נוספת של 20%. אנחנו נחשב קודם כל את מקדם ההנחה של 40%. מה זה אומר 40% הנחה? זה אומר 1, ה-100%, פחות 40 חלקי 100, פחות 40%. נחשב את זה במחשבו, נקבל שזה יוצא 0.6. זאת אומרת, המחיר החדש של הסמלה זה 0.6 מהמחיר הקודם שלה. אז בואו נרשום את זה בצורה מסודרת. אחרי 40% הנחה, מחיר הסמלה זה 67.5 כפול 0.6 שווה 40.5. זה אחרי ההנחה הראשונה. אחרי ההנחה הראשונה היה עוד הנחה של 20%. מה זה מקדם הנחה של 20%? זה כמו שעשינו ל-40%. זה 1 פחות 20 חלקי 100. זה שווה 0.8. כלומר, אנחנו צריכים לקחת את המחיר אחרי הנחה ראשונה, להכפיל אותו במקדם של הנחה השנייה, כלומר רק 0.8 מהמחיר, זה מה ששולם, ונקבל את המחיר הסופי אחרי שתי הנחות. אז המחיר אחרי ההנחה הראשונה זה 40.5, כפול מקדם הנחה של 20%, כלומר כפול 0.8, אומרת אם קיבלו 20% הנחה, תכלס שילמו רק 80% מהמחיר, 0.8 זה בעצם 80%, זה מה ששילמו, 80%, ונחשב את זה, נקבל 32.4.
זאת התשובה הסופית. אנחנו הולכים ומבדים מה באמת ביקשו מאיתנו, מה היה מחיר הסמלה בסוף העונה עבור חברי המועדון. חברי המועדון, אלה שזכו לשתי שח, תמיד תשימו גם יחידות. במקרה הזה זה יחידות של כסף. אנחנו נעבור לסעיף ג'. בסעיף ג' מספרים לנו שבחנות בגדים ב' היה מחיר הסמלה לפני סוף העונה כמו מחיר הסמלה בחנות א'. כלומר, 67.5. כמו שמצאנו בסעיף הראשון. בסוף העונה ירד המחיר הסמלה בחנות ב' ב-60%. יעל טוענת כי בסוף העונה חברי המועדון של חנות א' ששלמו עבור הסמלה אותו מחיר כמו בחנות ב'. כלומר, בגלל שיש פה 40 ועוד 20, תכל 60%, אז גם אם ירד בבת אחת ב-60%, יהיה אותו מחיר בסופו של דבר. האם היא צודקת? בוא נבדוק בצורה פשוטה. אז אנחנו יודעים שבחנות א', אחרי שתי ההורדות 40 ואחרי זה 20, המחיר היה 32.4 שח. בואו נראה מה יהיה המחיר בחנות ב' אחרי ירידה של 60% בבת אחת. בואו נעשה לנו קודם כל נחשב, כמו בסעיף א', את המקדם, מה זה 60%. זה 1 פחות 60 חלקי 100 שווה 0.4. זאת אומרת, אם קיבלו 60% הנחה, תכלס הם שילמו רק על 40%. זה ה-0.4. אז נרשום את ה-67.5 כפול 0.4, שזה מה ששילמו בחנות ב', שווה 27 שח. אז אנחנו רואים שהיא לא צודקת, כי בחנות א', אחרי שתי הנחות, 40 ו-20, הגענו ל-32.4 שח. בחנות ב', אחרי ירידה בבת אחת של 60%, הגענו ל-27 שח. לכן אנחנו נרשום, יעל אינה צודקת, כי בחנות ב' המחיר בסוף העונה 27 שח, והראינו את החישוב, ובחנות ב' 32.4, שהראינו את החישוב בסעיפים הקודמים. זהו, אז עד כאן השאלה הראשונה, ואנחנו ממשיכים הלאה.